בוקר טוב לאיתן ריהן, מנהל קמפוס אילת של אוניברסיטת בן גוריון. אילת! וואו, זה רחוק. הגעתם מאוד רחוק בצורך לקדם את האקדמיה. אבל יש להם יתרון היסטרי שהים, ים סוף, נמצא ממש ליד, קרוב ככה. אז זהו. קשר ישיר בינכם לבין הים. ובתחום שבו אתה עוסק, זה באמת יתרון אדיר, לא? יש כמה יתרונות. קודם כל, אוניברסיטת בן גוריון באילת, שילוב מנצח של אוניברסיטה מהמובילות בארץ, עם העיר הכי חולית בארץ. והשילוב הזה, בשיתוף, או כאשר לוקחים את ים סוף כאוצר טבע, הוא נוסחה מנצחת בכל מה שקשור לתוכנית של ביולוגיה ימית, שהיא בעצם אחת מהתוכניות המובילות שלנו. רוב הציבור יודע מה זה ביולוגיה ימית דרך ג'ורג' קוסטנזה בסיינפלד. מרין ביולוגיסט. אולי תסביר לנו באמת, כן, אולי תסביר לנו באמת מה זה התחום הזה. ביולוגיה ימית עוסקת בחי ובצומח שבים. אוקיי. והסטודנטים בעצם יוצאים, מה, שיעורי בית זה לצלום? הסטודנטים לומדים על אוצרות הטבע שנמצאים בים סוף, בים האדום, שהוא אחד מהימים העשירים ביותר. בכלל, אילת... היום, במצב שהיא נמצאת היום, היא מעצמה ימית מבחינת הביולוגיה הימית. יש שם שלושה מכוני מחקר. זהו, שהם לומדים על מה שנמצא בתוך הים, על הצמחי וכולי. הם לומדים. כדי מה? כדי לקחת את אותו צמח ולהפיק ממנו תועלת אחרת. זה החלק של הביוטכנולוגיה. אתה לוקח מחקר על דגים לצורך העניין. ואחרי שאתה מגיע למסקנות מסוימות, אתה מיישם את זה לצורך... קרמים לפנים. צרכים בין היתר. גם צרכים רפואיים. צרכים רפואיים, צרכים חקלאיים. אחד מהמחקרים המעניינים נעשו על דגי טונה, וגילו שאפשר, הזכר, אפשר להפוך אותו לנקבה, ועל ידי כך להרבות את הדגים. כן, יש מחקרים מעניינים, מחקר אחר נעשה... איך אתה הופך אותו מזכר לנקבה? דרך אגב, אפשר גם ההפך מנקבה לזכר, או רק מזכר לנקבה? אפשר להפוך אותם, הרעיון הוא להפוך אותם מזכר לנקבה, כדי להרבות אותם, זאת אומרת, להפיק יותר דגים. החלק של החקלאות הימית, שהוא אחד מהתוצרים של הביולוגיה הימית, של המחקרים, מטרתו כמובן לסייע בביזנס. יפה, ואת זה לומדים בקמפוס של אוניברסיטת בן גוריון באילת. ואנחנו מאוד מודים לך, איתן, שהגעת אלינו הבוקר. מנהל קמפוס אילת של אוניברסיטת בן גוריון. אמנם רחוק, אבל תשמעו, ביולוגיה ימית. כן. מגניב. לפני סיום, נאמר שזוגות שרוצים לשתף בתוכנית טלוויזיה יחד עם האימא של אחד מהם, לבשל מול הצופים בבית מאכל משפחתי. ולהתווכח, לעלות רעיונות. מכל הגילאים שרוצים ויכולים לעמוד 3-4 דקות מול קהל ולעשות סטנדאפ מקורי ולהצליח להצחיק אותנו. אז ההרשמה גם ב-TV First Time, strudel@gmail.com. אנחנו סיימנו מיד אחרינו יופי של יום, תוכנית הטיפים החדשה של קרין מגריזו. ניפגש שוב מחר ב-6:30 בבוקר. יום מדהים, יום מדהים. חול הים. המשך יום נפלא.